הדבר הגדול הבא, הדבר... וואי, איזה תקשיב. תקוד, תביא את הזוז. תן לו! תביא את הכובע. נו, תמשיך, נו, בשידור חי. תעשי את הסלטה, איך תעשית עם המדרגה? יאללה, תחמה אחרי. טוב. איזה חוטים רגל, איזה סוס. אני מת. הופה. יואו! תן לי כיפחי! איזה תגידו! רגע! ככה? או ככה? איזה דפוקו, נכון? דפוקו, מסתדרו איתה. תקשיב, תעשה את הסדר. איזה סרט. תעשה את הסלטה. יאללה, סלטה. ככה, זה קפצת על זה. הנה, הסלטה, ככה. יאללה, הנה, תראה את הסלטה, תראה את הסלטה. ספר, זום את זה. איך עשית את זה? תלמד אותי, בבקשה. ככה, אני מבין כסף. ואמא שלי יכול להיות תשם את זה קופסה ציבורית. איזה קופסת ציבורים ועכשיו קופסת ציבורים. הוא רוקד. ככה, תודה לעשות אותי. זה בא טבעי. ככה אתה יכול רק תתאמן משהו. ככה אתה יכול לעשות את זה. וואלה, לא חשבתי על זה אף פעם. תשים מסך. כן, תעלה ותעיין. זה מחצה לך? כן. בוא'נה, אתה באפלר דומים, אחי. אתה יודע מי זה מה אמן? אתה סוחר? אבנר, זה אחד, תעשה לך. הפועל חיפה עוד עיד אותי. אתה אוהד הפועל חיפה? מכבי חיפה? הלייקר? הוא אוהד. מהפועל סכנין. מה אתה אומר? צידה אתה אוהב? טוב אלפחם בני צידה, מי אתה אוהב? מכבי תל אביב. אוהב את טוב את בני ציון? לא, הוא אוהד את הפועל נשר נראה לי. איפה אתה גר? איפה אתה גר? יוקנעם, יש גם הפועל יוקנעם. תעשה את הבית שלך. איזה בית אתה רוצה שנגיע? בית כזה דבר. בית כזה דבר? איזה, שתי קומות. 4 עם בריכה גנים. יכול לעשות לך אפילו קומה 1 ו2, מי יודע, יש לך מה וואו! וואו! תצלם אותי גם סמן! תצלם אותי. זה הדבר הבא, אחי. אל תדאג, הוא יגיע לערוץ הילדים ויפשל, עם קופסה ציבורית. NBA, וואו, ב-NBA תצלם ככה. אתה יודע לשחק כדורסל? בוא, פעם היית בנבדל בכדורסל? לא, היה באופסייד. פעם זה רק תחוץ בכדורסל? במקום שלא ככה. זה באתי, אופסייד. כדור. כמעט לא, פעם דיברתם, הוא מתכוון לפנדל. פעם קיבלת ריבאונד לפנים? פעם זה רק העונשין לפקט עליך לך בראש? פעם זרקתי את הכדור לשופט בראש. ומה קרה לך? לא יודע. לא, סימוכי. בסדר. האידיוט הרצי מדבר, אתם מבינים? זה גולם, זה שהוא נולד, אלוהים אמר לו. רגע, מה עושים? דקה הוא עושה בריחה, עזוב. אחי, יאללה, גנוב לו את האופנוע. זה בית קומה, בריחה. מה עם המחסן? מה עם הביצונות? ומה אם זה ככה, תעשי ככה? שימי את זה, תקרא לקרין, תקרא לקרין. דוגילה, אלון, תקרא לקרין, אלון. תראה איזה קטעים. לא, ככה, אחי. עם הרגליים ככה, כחול. קרפדה זה טוב. אתה לא בכסף. אתה יודע לעשות חמור כזה דבר? אתה יודע לעשות גל? אתה יודע לעשות גל? לא, אבל תעשה קורסת שימורים. וצונאמי? זה מבול. וואו, פינו, וואו. אתה יכול לעשות סרקה שלו מבול לא ש... זה סרקה שזה עלה למעלה, אתה סרקה חוץ כאן על הפנים אבל... עכשיו תעשה סאטה. וואי, זה צ'סקה, זה אחד
יום, איפה הג'ינס הזה? מה זה, מפוקס נראה לי. זה מחילה. שוק רם ללא. מה אתה יודע לעשות? נו, זה החנות של העובדים הזרים, נכון? מה זה, אתה עוזר אליהם. יש שם הרבה עובדים זרים. נו נכון, וואלה, זה מרכזים בתל אביב. אחד מהם זה אימא. מרכזים בתל אביב. רגע, כמה לך? רגע, צריך קודים פה. דבר למצלמה. מה, בגלל שהגעת כזה יפה נראה לי. לך 100 במקום 90. רגע, אתה יודע לרקוד אותם פרקדם? מה? אם אני צריך לך מוזיקה, מי כזה דבר? וואלה, כזה דבר. יאללה, תביא. אני מצלם אבל. זה מוזיקה נשים. לא, אבל אי אפשר לשים ולצלם. הוא רקדן, זה מופת. סיום, תעשה משהו אחר לסיום, יאללה. זה רמה. אני רוצה עכשיו וילה בצפון תל אביב, יאללה. אני רוצה עכשיו וילה בצפון תל אביב. אני שם לך צ'יק, אתה רוקד אבל. זה... עכשיו אני רוצה וילה במרכז דימונה, יאללה. עכשיו אני רוצה וילה במרכז דימונה. מי אמר שאני רוצה במרכז דימונה? אין וילות במרכז דימונה. למה לא עלית על הברקדן שם? רק רקעת. תמיד אחי אתה עולה, זורקים עליך פיצוחים אחי. צבעים. בקבוקי בירה, זורקים עליך בקבוקי בירה. עם הראש ככה, כן. אבל תעשה ככה, נשים כפות. מה זה? זה פרי סטייל גם, מקבל. טוב. תראה איזה יפה הוא עושה, בוא נע. הנה, תרקוד, תעשה עם הראש שלך. אתה בסרט. קצת ציבורית, קומה, מעבר אחד גדית. זה כמו אדיר מידר. רגע, אבל למה אתה לא תשים הרגליים? תראה. תגיד, יש לך עכשיו אני שם את זה ביוטיוב. תגיד, ההורים שלך... תשים. איזה יוטיוב? יש לך רטיוב, אתה יודע מה זה רטיוב? תגיד, ההורים שלך אחי? אז זה ביוטיוב, יאללה. ההורים שלך קוראים תמיד זיין. רוצה לבד זה ביוטיוב. הנה מוצו. זה הדבר הכי שאני יודע... אתה יודע מה זה what in the butt? אתה מכיר של סמו, אתה לא יודע מה זה, אחלה שיר. הנה, יש לי שיר. You don't speak פרוסקה. אתה תרקוד, ממש תרקוד, באמת, תראה. תראה לי יפה, זה בריכת קנים. עכשיו רוח, עובר מצד הזה, בואנה, תפתח אחי. וואו, זה שיר. סנטה, יאללה, סנטה. סנטה, כולם רוצים, הנה אפילו היא רוצה, נכון? ילדה, אתה עושה סנטה? יאללה, בוא תראי איך הוא עושה לך סנטה. תגיד סנטה, את מגנבת, את כנסת. תראו איזה סלטה, אלמוג. טוב! זה לא מדהים אותי, זה לא מדהים אותי. תעשה. תראו איזה סלטה. לא, אבל תענה לך. כל הכבוד. רגע, ועכשיו זה גנוב. עכשיו בית. כן. בוא תצלם. אבל לא עשית בית. איפה לפה. תגיד לי, אתה פסיקות? הנה החומר. מה הם לא חיים? איפה החומה? בוא'נה, אתה יש לך הרבה כישרונות, אתה גם רקדן, גם לקרוב, אין, הכל אתה יכול לעשות, אין עליך. מה, תראה פה את מה זה קוד, מקבלים אותך, אתה אשר הבית. מה? עדיין לא סגור, אבל... רשמית, אבל... זה רשמית, אבל סגור. אז רגע, אתה... מה, אתה בנוער? תשמע אחי, אני אומר לך, תשחק באלופה אחי. למה אני צוחק? אם הוא היה עולה על הבמה שם ברגע דתם, זורקים עליו אבנים. זה טעות נדיר. יאללה. תעשה כמו... זהו.